לא טוב אומרים כולם, אפילו רע מאוד. יש אדם רואה הכל באפנה קודרת, זאת המחלה רק בזורה אחרת. אל תרכיבו משקפיים, לא קודרות ולא שמחות, תסתכלו נה בעיניים, בעיניים פקוחות. אמרו אנחנו עוד בארץ רק מיעוט, דווקא פה אולי מוצדקת האופטימיות. אל תאמרו ציון רקדי ומזמורים אנימים, דווקא פה מוצדק מעט הרגש הפסימי. אל תרכיבו משקפיים, לא קודרות ולא שמחות, תסתכלו נה בעיניים, בעיניים פקוחות. והסברות קמפיין לונה עיתון, אך אצלנו בו קמפיין זריקה של מבסוטון. את הרע צריך לראות בכדי להילחם בו, על הטוב צריך לשמור בכדי להתנחם בו. אל תרכיבו משקפיים, לא קודרות ולא שמחות, תסתכלו נה בעיניים, בעיניים פקוחות. אל תרכיבו משקפיים, לא קודרות ולא שמחות, הסתכלו נפיים.